ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים, ושמו אלקנה בן ירוחם, בן אליהו, בן תוחו, בן צוף אפרתי. ולא שתי נשים, שם אחת חנה, ושם השנית פנינה. ויהי לפנינה ילדים, ולחנה אין ילדים. ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולזבוח לאדוני צבאות בשילו. ושם שני בני עלי, חופני ופנחס, כהנים לאדוני. ויהי היום, ויזבח אלקנה, ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות. ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, כי את חנה אהב, ואדוני סגר רחמה. וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרעימה, כי סגר אדוני בעד רחמה. וכן יעשה שנה ושנה מדי עלותה בבית אדוני, כן תכעיסנה ותבכה ולא תאכל. ויאמר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי, ולמה לא תאכלי, ולמה ירע לבבך, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ותקום חנה אחרי אוכלה ושילו, ואחרי שתו, ועלי הכהן יושב על הכיסא, על מזוזת היכל אדוני. והיא מרת נפש, ותתפלל על אדוני ובכה תבכה, ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, אם ראו תראה בועוני אמתך, וזכרתני, ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו לאדוני כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. והיה כי הרבתה להתפלל לפני אדוני, ועלי שומר את פיה, וחנה היא מדברת על ליבה, רק שפתיה נעות, וקולה לא ישמע, ויחשביה עלי לשיכורה. ויאמר אליה עלי, עד מתי תשתכרין? הסירי את עינך מעלייך. ותען חנה ותאמר, לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושיכר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני אדוני. אל תיתן את אמתך לפני בת בליעל, כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה. ויען עלי ויאמר, לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מעמו. ותאמר, תמצא שפחתך חן בעיניך, ותלך האישה לדרכה, ותאכל, ופניה לא היו לה עוד. וישכימו בבוקר, וישתחוו לפני אדוני, וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה. וידע אלקנה את חנה אשתו, ויזכרה אדוני. ויהי לתקופות הימים, ותהר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מאדוני שאלתיו. ויעל האיש אלקנה וכל ביתו, לזבוח לאדוני את זבח הימים ואת נדרו. וחנה לא עלתה, כי אמרה לאישה, עד יגמל הנער והביא אותי ונראה את פני אדוני, וישב שם עד עולם. ויאמר לה אלקנה אישה, עשי הטוב בעינייך, שבי עד גומלך אותו, אך יקם אדוני את דברו. ותשב האישה, ותנק את בנה, עד גומלה אותו. ותעלהו עמה, כאשר גמלתו, בפרים שלושה ואפה אחת, קמח ונבל יין,
ותביאהו בית אדוני שילה, והנער נער. וישחטו את הפר, ויביאו את הנער אל עלי, ותאמר, בי אדוני, חי נפשך אדוני, אני האישה הניצבת עמך בזה, להתפלל אל אדוני. אל הנער הזה התפללתי, וייתן אדוני לי את שאלתי, אשר שאלתי מעמו. וגם אנוכי, השאלתיהו לאדוני, כל הימים אשר היה, הוא שאול לאדוני, וישתחו שם לאדוני.